הבמה, אחי. קח את הבמה שלך, רגש כמו שרגשת בשיר הקודם. מן המרחקים? את השיר שאביגדור קהלני נתן. וואי, מרגש. אביגדור קהלני, איך קוראים לאשתו? דליה. לדליה קהלני, דרך סגיב כהן, קבלי את השיר הזה שבעלך כתב, אביגדור קהלני. בואו נתרגש ביחד. הבמה שלך, סגיב. זוכר אותך ילדה, חיוך של ביישנית, יפה ועדינה, תנועות של רקדנית. בניתי לנו בית וגג של רפים, ולי נתת כנפיים לגעת בשחקים. צעדנו בשניים, הצמחנו ענפים. ואיך פרח הבית כשבאו ניצנים. את כמו הרוח המלטפת את המים, ואני לך כמו נשר השומר מן השמיים. והייתי מפרס לנווט ספינתנו, ובשתי ידייך נגעת בכל חיינו. יום רודף עוד יום, נפקחו עיניים, והשמש באורה מחבקת משמיים. רבו אבני דרך בשביל שבו הלכנו, ואיך נמשיך ללכת בדרכים שלא ידענו. והזמן דוהר מהר, רודף את השנים, ואת ילדה נשארת יפה מנעורים. את כמו הרוח המלטפת את המים, ואני לך מונה שהשומר מן השמיים. והייתי מפרס לנווט את ספינתנו, ובשתי ידייך נגעת בכל חיינו. ובחוט זהב נרקם לו חלומנו. אחי, זה היה כל כך מרגש, צריך לקרוא אותה על שמך. ממש מרגש, וואו. לגמרי. טוב, יש לו כל אדיר. לא, באמת, זה נכנס למקומות... אבל גם מילים מצוינות. מילים מצוינות. כמעט עלו לי דמעות, ואני כזה... נהיה לי צמרמורות. ואת בן אדם נורא קר. זה שזה יחדור איזשהו מיתוס על הלוחם הזה. זה מריר. הקשוח. ההגשה של לקחת את הלוחם הקשוח הזה, ולשים אותו בתוך מילים כאלה רגישות ואוהבות, והלחן שיוצא החוצה מתוך הפה שלך, זה יוצר איזושהי סינרגיה מטורפת של כמה דברים שצמרמורות. ביצק, אתה חייב תוכנית מוזיקה. מה, יצא לי גם משפט חכם, לא מה. אחי, התוכנית הבאה שתעשה אי פעם. כן. וואו, תראה, מה הולך מאחורינו האדום הזה. המשפט הכי מרגש, שאומר לך בשיר, שהוא אמר לה שהיא נשארה יפה מנעורים. נכון. עדיין רואה בה יפה. כמו מפרס. כל כך יפה. מה, זה ריגש לי מאוד. בדיוק המקום הזה שאני... אני חושב שכל אחד מאיתנו שואף אליו. נכון, זה נכון. אחי, אם אין חיבור בין המילה לרגש, לא משנה באיזה קול זה יוצא, זה לא יוצא אותו דבר. לא משנה. סגיב, תודה רבה, באמת תודה רבה. תודה לכם. היה לנו כיף להריח אותך. רגע, אז לא היה לנו מינה מהחקים? בהצלחה עם השירים.